שלום לכולם, כאן שלומי מ-itechstore.com.il. היום אנחנו נערוך לכם סקירה קצרה על נרתיק פייטס מבית קייסמייט לאייפון 4. הנרתיק עצמו בנוי מפוליקרבונט קשיח, חומר שהוא מאוד מאוד עמיד בפני נפילות ומכות לא רצויות. נרתיק סלים, מאוד מאוד דק, מאוד מאוד איכותי. אפשר לראות שגב הנרתיק מוצב בצורה מאוד מאוד מיוחדת של משולשים בכל מיני גדלים לעיצוב מיוחד וייחודי. כמובן גם אזור המצלמה מעוצב במין משולש כזה כדי לקבל את השלמת העיצוב. בצורה מאוד מאוד פשוטה אנחנו מכניסים את האייפון שלנו לנרתיק עצמו. אפשר לראות שהנרתיק יושב על האייפון בצורה מדויקת. כמובן זה נרתיק סלים מאוד מאוד דק, נותן לנו הגנה מעולה עם מינימליות של עובי על המכשיר. אם אתם מחפשים נרתיק בעיצוב מיוחד, משהו קצת שונה ממה שהכרתם, זהו הנרתיק. כמובן לצד הנרתיק החברה מספקת לנו מגן מסך. אני מזכיר לכם שמגן מסך זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב להגנה למסך הטאץ' שלנו מפני שריטות ומכות לא רצויות. כמובן הנרתיק הזה זמין בצבע שחור, לבן ואדום. פקטס לאייפון 4 מבית קייסמייט.